מיכה רחמן, שהוא פעיל בכוח לעובדים, ביקש ממני לבוא לדבר בהדלקת משואות של יש גבול. ואני התלבטתי. התלבטתי לא כי אני חושב שהאירוע הזה לא צודק, ולא כי אני לא מסכים עם 99.9% ממה שאנשים אומרים פה. התלבטתי כי כוח לעובדים הוא לא עמותה קטנה. כוח לעובדים הוא תנועה פוליטית, הוא תנועה מעמדית, הוא תנועה של עשרות אלפי עובדים, יהודים, ערבים פלסטינים ממזרח ירושלים, אנשים שגרים במעלה אדומים ועובדים עם פלסטינים במזרח ירושלים כשותפים באותה חברה, אנשים שמנהלים את המרד הכי אפור שיש, אבל הכי מהותי שיש. ואני שנמצא פה מייצג אותם לטוב ולרע. התלבטתי ואמרתי שאני אגיע בכל זאת, כי המאבק המעמדי צריך להיות מכוון אל האמת, והאמת היא שיש פה דיכוי, והאמת היא שהחברה הזאת היא רחוקה מרחק ענק מלהיות חברה שיש בה צדק. ויש 5 דקות מפה מיליונים שחיים תחת כיבוש באופן מתמיד, ומי שנמצא עכשיו בהר הרצל זה אנשים שמנצלים את אלו שחיים בגדה ואת אלו שחיים פה, והעובדים האלו הם לא מוחלשים, הם מדוכאים, והם לא חלשים, הם נלחמים, הם נלחמים בדרך שלהם. כשהביאו מכות לנהג מזרח ירושלמי, פה בירושלים, בחברת אגד תעבורה, לפני 7-8 חודשים בערך, בתוך 3 שעות הם השביתו את כל האוטובוסים באזור ירושלים העובדים. וכשאני אומר העובדים, זה יהודים וערבים. וכשצריך לנהל מאבק על שכר ועל תנאי עבודה, שכר ותנאי עבודה זה לא מושגים חומרניים בלבד, זה לא דברים נחותים למאבק על ערכים מופשטים של חופש דיבור, זה המאבק על הזכות של בן אדם לא להיות עבד. אז אני אשמח להדליק פה משואה לכבודם של עשרות אלפי העובדים שמיוצגים ומאורגנים בכוח לעובדים, שנאבקים יום יום על הזכויות שלהם, שיש להם מנהיגים, אבל המנהיגים ברי תחלופה, המאבק לא והתנועה לא. תודה. הספירה שלי לא 50 שנה, הספירה אצלי היא 69 שנים. אצלנו סופרים מהרגע שמשטר לא לגיטימי נוסד, משטר שחוטף ילדים, שמקרין לילדים לראש, שמזריק ליוצאות אתיופיה שלא יוכלו להתעבר, זה משטר לא לגיטימי מיסודו, משטר שמדרג אנשים לפי גזע, הוא משטר לא לגיטימי, לא 50 שנה, הוא לא לגיטימי אפילו לא יום אחד. אפילו לא יום אחד. משטר שבו לחיות בבית זה רק פונקציה של החלטת השליט, בין אם זה באום אל חיראן, בין אם זה בגבעת עמל, בין אם זה בגין פיגור בתשלום משכנתה, זה משטר לא לגיטימי. הארץ הזאת היא לכל יושביה, להנאת כל יושביה. וצו השעה למשטר שלא חירות מובטחת בו, לא שוויון אזרחים מלא מובטח בו, לא סולידריות בין הקהילות, הוא משטר שראוי להתנגד לו. לא לתקן אותו, לא לשפר אותו, צריך לבטל אותו ולייסד משטר חדש תחתיו לכל יושבי הארץ. סיגל, גיא, עמי, כל מי שעוסק בתחומים השונים של זכויות אדם,
אנחנו לא מדליקים משואות בנפרד, אנחנו חזית אחת של התנגדות למען כל יושבי הארץ הזאת. ואנחנו יכולים להם, למרות שאנחנו קטנים במספר, חזית שלמה שכוללת את החרדים שגם הם מסרבים לגיוס, את הפלסטינים, את הבדואים, את האתיופים, את חלק מהמזרחים, כי חלקם כבר עמוק בתוך המשטר. אנחנו רוב יושבי הארץ, וזאת הארץ שאנחנו צריכים לייסד את המשטר בה לכולנו, ואני מתכבד להדליק את המשואה למען חזית התנגדות אחת לכל יושבי הארץ, למען דמוקרטיה לכולנו. אתה צריך להבין, אמר לי חייל שמשרת בצבא הכיבוש והשיטור, יש את ישראל, אחר כך יש את השטחים, ואחריהם אחריהם יש את הבקעה, בקעת הירדן. ובמידה רבה חייבים להודות שהוא צודק. אני חושב שהוא תיאר יפה את המציאות באזור הזה, בחבל הארץ הזה שמתפרס על כמעט שליש מהגדה. הרבה יכול לקרות שם וכמעט אף אחד לא ידע. לפני קצת יותר משנה, בשולי הדרך ליד פסאיל, החל המסע שלנו, פעילות ופעילי תאיוש בבקעת הירדן. פגשנו שם את דפנה בנאי, פעילת מחסום וואץ', שכבר למעלה מעשור מתרוצצת ועובדת שם כמעט לבדה. היא פתחה לנו דלתות והפגישה אותנו עם אנשים וקהילות שמתעקשים להיאחז באדמותיהם למול כוחות אדירים שמבקשים לגרשם. פגשנו שם מציאות שמזכירה מאוד את מה שכבר הכרנו מדרום הר חברון. שטח גדול, יחסית מעט אנשים, שאחרי 50 שנות שליטה וכיבוש עדיין חיים בו. והשילוש הלא קדוש של צבא, מנהל, מתנחלים, שבאופן יומיומי דואגים למרר להם את החיים. ישבנו עם אבו רסמי מאל חמה, ושלושה ימים אחר כך ראינו את הארס האכזרי של ביתו, של אוהלי משפחתו ושל אדיר בו מתגורר רצון. הלכנו אל אנשי רס אל אחמר שנדרשים שוב ושוב להתפנות מבתיהם, כי דווקא שם הצבא רוצה להתאמן. הלכנו עם עליו ועם בוראן בליווי אדריהם, למול מתנחלים חדשים שטובים לעצמם בכוח את האדמות שמשמשות את הפלסטינים כבר עשרות ומאות שנים. תיעדנו את הקמתם של שני מאחזים חדשים ואת הטרור שתושביהם מטילים. פינינו הריסות, שתינו תה מתוק וקפה מר עם אנשים שהסתכלו עלינו וטעו. מי האנשים האלה והאם הם, כלומר אנחנו, באמת יכולים לעזור? על פני יותר ממיליון וחצי דונם מצטרעת בקעת הירדן. 80 אלף פלסטינים חיים בה, בהם כ-15 אלף בקהילות רועים מבודדות. כל קהילה וההתמודדות שלה. זו סובלת ממחסור במים כי חותכים את הצינור שמביא את האספקה, אחרת נמצאת בסכנה תמידית של פינוי, אחרת מאיומי מתנחלים. וכולן כולן סובלות מהריסות. יותר מ-2,000 מבנים הרסה ישראל בבקעת הירדן במהלך 8 השנים האחרונות, כמעט מחצית מהיקף ההריסות בגדה כולה. כדי שנוכל להיות עם יותר קהילות, כדי שנוכל לסייע, כדי שנוכל להביא את הכל, אנחנו צריכים גם אתכם. אני רוצה להגיד תודה לעזרא נאווי שמדריך ומלווה אותי בשבילי הפעילות. לעמיאל ורדי שמכוון ומנחה. לאמי ובנותיי שמצליחות בקושי להכיל אותי במהלך המסע הזה. ולאבדיל אני רוצה לומר גם תודה מיוחדת לארגון המרגלים עד כאן, שדחף אותנו להרחיב את הפעילות ולפעול גם בבקעה ולא רק בדרום הר חברון. אני מתכבד להדליק משואה זו לכבוד תושבי בקעת הירדן, לכבוד פעילות ופעילי תאיוש והקבוצות שהצטרפו אלינו במהלך השנה האחרונה, ולכבוד הפעילים שעוד הצטרפו. תודה רבה. שמי מסרת פיסאיה, ואני עובדת במוקד לפליטים ולמאגרים מאז שנת 2008. נולדתי בישראל להורים ממוצא אריתראי, שנמלטו מהמלחמה בין אתיופיה לאריתריאה והגיעו דרך הים לישראל. כאן בישראל, ראש ממשלת ישראל באותה עת, מנחם בגין, העניק להם מעמד שהפך מאוחר יותר לאזרחות. אני נולדתי אזרחית ישראלית. במסגרת עבודתי במוקד לפליטים ולמאגרים, ראיינתי ושמעתי את סיפוריהם של למעלה מ-1,000 מבקשי מקלט
שעברו במחנות העינויים בסיני. רבים מהם נחרטו בזיכרוני, ואני מבקשת לספר לכם על אישה אריתראית אחת שסיפורה יחרט גם בזיכרונכם. היא עזבה את אריתריאה לסודן יחד עם אחותה וחלומות על חיים טובים יותר. בסודן חטפו אותן לסיני, שם הן הוחזקו 3 חודשים, היא מספרת. במשך 3 חודשים העבידו אותנו, הכו אותנו ואנסו אותנו. בכל פעם שהכו אותנו ביקשתי שיכו אותי במקום את אחותי. כששולם עבורי הכופר ושוחררתי לישראל באפריל 2012, חשבתי רק איך להשיג את 40,000 הדולרים שנדרשו לשחרורה של אחותי. קיבצתי נדבות מקרובי משפחה בישראל ובחול, אבל הוקמה גדר על גבול מצרים, וכל מה ששמענו היה שמחזירים למצרים כל מי שמנסה להגיע לגבול עם ישראל. באוגוסט 2012 דיברתי איתה בפעם האחרונה. לא אשכח את השיחה הזאת שניהלה איתי מתוך מחנה העינויים בסיני. היא נעלמה, ועד היום אני לא יודעת איך אני ומה עלה בגורלה. בשם המוקד לפליטים ולמאגרים אני מדליקה משואה זאת לזכרה של האחות האבודה ולזכרם של 4,000 האריתראים הנוספים שנרצחו במחנות העינויים בסיני או שעקבותיהם עבדו במדבר סיני בחיפוש אחר החופש, וכן לזכרם של כל אותם מבקשי מקלט אריתראים וסודנים שלא עומדים בהתאמרות הרשויות, עוזבים את ישראל ומוצאים את מותם בלוב ובדרכם לאירופה. בהירצחו של דודי ב-18 לינואר, יום רביעי השחור, 2017, הבטחתי ונשבעתי אמונים שאני כן ממשיך בדרכי שבה האמנתי כל חיי, ולא ישבור אותי לא הרצח של דודי ולא הרס בתים ולא החרב ולא הרס המרקם המשותף של אורח חיים יהודי וערבי ביחד, של שותפות מלאה. דרך זו היא הדרך שתיתן לנו את האור, היא הדרך שתיתן לנו את מה שחסר לנו בנגב במיוחד, את הבטחה ואת השלום ואת השלווה. וזה מה שחסר לנו. לא חסר לנו שביבי יפתח או ינסה להגיד עם עוד שרים בממשלתו שאנחנו רוצים להפריח את השממה בנגב. תנו לתושבי הנגב והם לבד יפריחו את השממה בנגב, והם רוצים להפריח את השממה בנגב, אז על כל תושביו. ברשותכם, תרשו לי להודות לשתי נשים על זה שאני פה איתכם היום, מדליק משואה. דוקטור יעילה, שיזמה והזמינה אותי, והתעקשה, וחזרה במסע ארוך מירושלים בשעה 4, על מנת לאסוף אותי, ועם כל הצער והכאב שיש בי, גם יש בי קצת לא מרגיש טוב, הבריאות לא הכי שלמה, 100%. אשתי, שנותנת לי חוזקות, נותנת לי את הכוח, הוציאה אותי מהמיטה ואמרה לי, אתה לא מפספס, כפי שהבטחת לעצמך והבטחת לתושבים ביישוב, תמשיך לקחת את כולם לכל מקום, לכל דלת שתפתח לך, והדלת שלא נפתחת תדפוק בה עד שתפתח, וזאת שנטרקת בפניך תנסה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. לא מתייאש, לא אומר נאוש, אבל לא אתן להם עוד פעם יחד איתכם להרוס ולהחריב ולרצוח אצלנו ובכל מקום אחר. כי אנחנו, אני לא מאשים אף אחד פה, אבל אנחנו חלק מההיררכיה של המדיניות הגזענית הקיצונית של היום, כי אנחנו שומעים
ושותקים. אנחנו רואים ושותקים, אנחנו רואים ולא עושים ולא מגיבים. ויש לנו אדם שהוא אלטרנטיבה לנתניהו שעומד בתוכנו, באמצע הקהל הזה. דוב חנין, שהוא דוגמה ומופת למנהיג ערכי, מוסרי, למנהיג שיכול לחולל שינוי ולשמור על מדינת ישראל ועל ארץ ישראל, כי אין לי ארץ אחרת. אני פה נולדתי, אבא שלי פה נולד והסבי נולד פה. אני לא בחרתי בישראל, ישראל באה עליי. אז היא צריכה לקבל אותי איך שאני, ולתת לי לחיות בכבוד, לא מעבר. אני לא רוצה להיות נטל עליה. בבדואים יש פוטנציאל ליצירה, והמון יצירה והמון כוח של הרבה דברים, והרבה אופקים, והרבה מרחבים, והם יכולים לתת. ובמקום לקחת את התרבויות הרבות שיש בארץ, ומאיתן לפתח יצירה אומנותית, רווחית, וגם כלכלית, וגם חברתית תרבותית, הולכים ומחריבים אותם. ואדון בנט, במשרד החינוך, כל הרפורמות שלך לא יעזרו. החינוך שאנחנו מטמיעים בילדינו, הוא שיביא לשמירה על הארץ הזו. הוא שיביא את הדרך הנכונה. חברים, אני לא רוצה להאריך, אבל יש בי הרבה. המסר של סבתא שלי, שכל פעם אני רואה אותה לפחות פעם ביום או יומיים, והמשפט שלה לא משתנה. והמשפט שלה מאז הירצחו של דודי לא משתנה, היא אומרת לי, לא רוצים עוד אסון, לא רוצים עוד אסון. ואני רוצה שזה יגיע לאדון נתניהו ולאדון ארדן ולשייך שאמר בן עוולה. סבתא שלי וסבא שלי ללא כלום גידלו אותנו עם ערכים, עם חינוך, עם השכלה ועם הכל. אבל מה אתם גידלתם? אתם גידלתם דפוסי התנהלות של מלחמה, של עוינות, של אויבות, של איבה, של שנאה וקנאה, ואת זה אנחנו לא רוצים בארצנו. אנחנו יכולים לחיות ביחד תחת שמיים כחולים, כולנו במדינה הזו, והנגב יכול להכליל בתוכו את כל תושבי הארץ, גם את מדינת ירושלים וגם את מדינת גוש דן וגם את הפריפריה בצפון ואת כולנו. אז תודה על הזדמנות זו, ואני מדליק משואה זו שתביא עלינו אור ותקווה, התקווה בת שנות אלפיים. אז בואו נעשה לתקווה של בת שנות אלפיים. בואו ביחד, היו שותפים ביחד לשמירה ולתיקון ולנקודת מפנה ומבט מפנה איך שאנחנו שומרים על המדינה. אני רוצה שתביא אור עלינו ועל הילדים שהיום 105 ימים ללא אבא, ללא סמיכה, ללא קורת גג, הם מתכסים בשמיים ופורסים את האדמה כמזרון, והמדינה לא נותנת להם שם אלטרנטיבה. אז להם ולחברים השותפים במאבק שלי אני מדליק משואה. תודה לכם. טוב, אני אתחיל בכך שאני אגיד שאני, גם אני התלבטתי אם אני מגיעה לכאן. יש לי כמה שותפים פה מדהימים, ובאמת זה גיא וברק ומסי. ונמצאים איתי היום כמה מבקשי מקלט. דוקטור אורון דיבר על ג'נוסייד. אנחנו לא צריכים כל כך להרחיק לכת. יש לנו פה כמה אנשים שהם קורבנות של ג'נוסייד. וזאת הסיבה שאני כאן. אני רוצה לנצל את ההזדמנות להעיר זרקור על מאבק שיש שמעדיפים שיישאר באפלה. זה מאבקם של מי שלא בחר להימצא בארץ זרה ולבקש בה מקלט. את הזרקור הזה אני מבקשת להעיר בענווה, שכן אני לא הפליטה. אך זיכרון הפליטות הוא עבר אליי, כמו בירושה, כמו בצוואה. הגירה ופליטות אינם פשע. הזכות הטבעית של בני אדם לחיים ולחירות אינה יכולה להיחשב ככזו. ויחד עם זאת, ישנם רבים המאמינים שזכות זו שמורה רק לבני עמם, שמורה רק למי שחולק עמם דת או לאום.
בעוד שבפועל אנחנו מחויבים לבני אדם, ללא קשר להשתייכותם האתנית, ללא קשר להשתייכותם ללאום כזה או אחר. על המחויבות הזו, או היעדרה, למדנו על בשרנו, לא לפני זמן רב, כאשר היינו אנו אלו המדבקים על שערי המדינות. במדינת ישראל יש היום כ-40 אלף מבקשי מקלט, מרביתם מאריתריאה ומקצתם מסודן. חלק גדול ממבקשי המקלט שהיו פה מסודן גורשו למותם. אנשים אלה ברחו ממשטרים רצחנים ומשעבדים. בחבל דרפור שבסודן, שמתקיים רצח עם שנמשך מאז 2003 ויש שאומרים הרבה לפני כן. גם בערי הנובה ובנילוס הכחול, אלה חבלים בסודן, שמתקיים בהם תיאור אתני מהאכזרים שיש. ועל אף שנשיא סודן, עומר אל-בשיר, הוכרז על ידי בית הדין הבינלאומי כמי שמבצע פשעי מלחמה ופשעים כנגד האנושות, הקהילה הבינלאומית בוחרת שלא להביאו למעצר. באריתריאה שולט רודן איסיאס אפורקי, אשר משעבד את עמו כבר מאז 1992, תוך שהוא זוכה לתמיכה ואף לשיתוף פעולה שכולל עסקאות סחר בנשק ממדינות כגון איראן, סין, קטר ואפלא ופלא ישראל. ממדינה זו שזכתה בצדק לכינוי צפון קוריאה של אפריקה, נמלטים בכל חודש כ-5,000 בני אדם שיוצאים למסע פליטות מסוכן, אשר הסיכוי ההישרדות של מי שנמלט אינו רב. ואתם שמעתם את מה שמסי סיפרה, בסיני נרצחו עשרות אלפים של בני אדם. מבקשי המקלט שנמלטו מסודן ומאריתריאה לא בחרו בישראל כיעד. מסע הפליטות שנכפה עליהם הוביל אותם למדינות כגון צ'אד, לוב, מצרים, ומשחייהם היו שם בסכנה, הם פנו לנתיב היבשתי שנותר דרך סיני למדינת ישראל. רבים מהם לא הכירו את ישראל, בטרם מצאו את עצמם על גבולה. תופעת הפליטות בעולם אינה תופעה חדשה. כיום יש כ-65 מיליון פליטים ועקורים בעולם כולו. ובניגוד להפחדות של שרים שונים בממשלות ישראל השונות, לכאן הגיעו פחות מ-60 אלף מבקשי מקלט. וזאת על אף שהגבול עם סיני היה פרוץ. כעת, משהושלמה בניית הגדר ב-2012, מספרם של הנכנסים ירד לעשרות בודדות בכל שנה. מדינת ישראל, שהייתה בין יוזמיה של האמנת הפליטים בשנים שלאחר מלחמת העולם השנייה, למעשה מעולם לא התמודדה עם תופעת של הפליטים, פרט לאלה כמובן שהיא יצרה. ובשעת המבחן כשלה המדינה, כשלו המנהיגים להתייצב באומץ ולעמוד בהתחייבות שלקחנו על עצמנו בעת שחתמנו וישררנו את אמנת הפליט. ועל אף שמספרם של מבקשי המקלט עומד כרגע, עמד לא יותר עד מ-54 אלף בני אדם, ישראל בחרה לפעול לגירושם של מי שבעצם הידפק על דלתה. בניגוד לעיקרון אי ההחזרה, שבו אסור להחזיר אדם למקום בו נשקפת לחייו ולחירותו סכנה, מדינת ישראל מצאה דרכים עקלקלות להביא לגירושם של בין 12 אלף ל-14 בני אדם. את מרביתם החזירה מדינת ישראל הישר למדינות מוצאם, לאריתריאה ולסודן. את חלקם החזירה ישראל דרך המדינות השלישיות, שהיו לא יותר מאשר דלת מסתובבת. על גורלם של רבים מהמגורשים איש אינו יודע, שכן המדינות האלה נוהגות לכלוא, ליהנות ואף להוציא להורג את מי שברח מתחומם, במיוחד כאלה שהגיעו ממדינת ישראל. סודן רואה בישראל מדינת אויב. מי שמגיע לפעמים נרצח באותו יום. המסע האישי שלי עם הקהילה הזו החל לפני לא מעט שנים, כאשר החלו מגיעים מבקשי המקלט הראשונים לישראל. חשתי אז שעליי לסייע. בחרתי ללמדם עברית מתוך האמונה שהקניית השפה תעזור להם לתקשר, תעזור להם לסלק את הזרות. התובנה שלי את מהות המאבק נולדה רק יותר מאוחר. בדרך מבאר שבע לירושלים, את צעדה קבוצה קטנה של פליטים מסודן, ממתקן הכליה של יד הגבול לעבר משכן הכנסת. האמת שכשהם הגיעו לירושלים בדיוק בנקודה הזו עמדתי איתם.
וזאת בדרישה שהכנסת ושרי הממשלה, אשר חוקקה כמה חוקים כמה ימים קודם לכן, חוק המאפשר את כליאתם ללא הגבלת זמן. הם ביקשו דבר אחד, שיכירו בפליטותם. הצעדה הזו הפגישה אותי עם בחור צעיר מדרפור, שלצערי הוא לא פה, אבל יש כמה חברים שכן היו איתי אז. אז עוד לא מלאו לו 24, ומעולם לא היה אדם חופשי. והתקיימה אצלו תודעה והבנה עמוקה על מהות החירות, כפי שטרם פגשתי קודם לכן. בדרך מבאר שבע לירושלים אני נוהגת לספר, השלתי את חיי הקודמים. עם כל צעד שפסעתי במסע הזה, התגבשה בי ההבנה שלא רק על חירותם של פליטים יש להיאבק, אלא גם על חירותי. החירות מהפחד שלופת את החברה הישראלית, הפחד מפני האחר, הפחד מפני מי שאינו משתייך אתנית, הפחד מפני שאינו משתייך לאומית ודתית, הפחד מפני האפשרות שלא נהיה כאן רוב יהודי. התקיימה ההבנה שהפחד הוא כלי בידי המשטר, לשלול לא רק את חירותם של אחרים, אלא אף את חירותי שלי. נולדה ההבנה שעל מנת לזכות בחירות זו, נחוצה סולידריות, המקיפה את כל האוכלוסייה. זו הנרמסת, המודרת, המוחלשת, סולידריות עם בני אדם באשר הם, וברק ציין כמה מהאוכלוסיות. ועל כן, הדלקת המשואה נועדה מבחינתי להאיר עבורנו את הדרך ליצירה חברה שוויונית, כזו המכבדת כל אדם ללא השתייכותו האתנית הלאומית והדתית ואף המגדרית. אני רוצה לומר עוד דבר ברוח הסולידריות. יש בחור צעיר מהקהילה האתיופית, שבשל הדיכוי שעוברת הקהילה האתיופית, נפשו הייתה אולי סוערת, נקרא לזה כך, והוא עבר את הגבול לעזה. 967 יום הבחור בעזה. המשפחה לא שמעה ולו עוד חיים, לא קיבלה עוד חיים. אבל יש כתב אשמה יותר חמור. כתב האשמה הוא על הממשלה, וכתב האשמה הוא עלינו כחברה. המשפחה הזו זקוקה לסולידריות שלנו. יש שם קבוצה, יש אמא, שלא שייכת לאוכלוסייה החזקה, לא זו שפה נמצאת. אוכלוסייה מודרת, שלא זוכה לסולידריות שלנו. אני מדליקה את המשואה הזו באמת בשביל כל בני האדם שאני מאמינה שהם שווים.